אחת ההמצאות החשובות ביותר בתולדות האנושות זה לא הגלגל, לא המחשב, אולי אפילו לא האש. זה הסליחה. זה מה שאפשר לעשות באמצעות מילה, אותה אומרים, ומה זה יכול לגרום לאנשים להרגיש. איך סולחים? על מנת לסלוח למישהו, צריכים להבין את התשוקה שהפעילה אותו. למשל, אם ילד גנב תפוח בשוק, ומעמידים אותו למשפט, ויש את השאלה אם לסלוח לו או לא. הילד טוען שהוא גנב את התפוח כי הוא היה רעב. אנחנו נסלח לו. כי אנחנו מבינים אותו. אנחנו יודעים איך זה להיות רעב, אנחנו יודעים איך זה להיות ילד רעב, זה מעורר בנו חמלה על עצמנו אם היינו במקומו, עליו. זאת אומרת, המפתח של היכולת לסלוח זה היכולת להזדהות עם המצוקה, עם התשוקה שגרמה למעשה. יש מצבים מסוכנים, שאם קשה לנו לסלוח, אנחנו עוד עלולים להכניס את עצמנו למצוקה שתאפשר לנו את ההזדהות, את הסולידריות, ובסופו של דבר את הסליחה. יש סיפור על מישהו שעזב את אשתו בהיריון, והרגיש היום נורא על זה. הסתבר שבאופן לא מודע הוא היה חייב לעשות את זה לפני שהוא יוכל לחדש קשר עם האמא הביולוגית שנטשה אותו לפני עשרות שנים. זה מה שהיה. אחרי שהוא הבין שהוא מכין את עצמו לעמדת הסולידריות, הוא יכול היה לחדש איתה את הקשר, לסלוח לה. בסופו של דבר גם לסלוח לעצמו. אז למה כדאי לסלוח? לא רק כדי לנקות את עצמנו מהכעס, מהטינה, מהנקמנות, אלא כדי בעצמנו להיזהר, לא להצטרך לעשות את המעשה, אלא להסתפק בדמיון של יכול היה לקרות גם לנו.